טובים לישראל כיום ט"ו באב וכיום הכיפורים. והגמרא מבארת, יום הכיפורים אנחנו מבינים מהו יום טוב. הוא גם יום שבו ניתנו הלוחות השניות, זה נקרא יום מתן תורה, וגם זה יום שבו הקדוש ברוך הוא מוחל עם ישראל. אז זה יום מחילה וסליחה וכפרה, יום שקדוש ברוך הוא מטהר אותנו, כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם. אז אם כן, ודאי שיש לנו שמחה גדולה ביום הכיפורים, זה יום שהקדוש ברוך הוא מראה את אהבתו וחיבתו לישראל. אז יום שמחה גדולה, יום טוב גדול, יום הכיפורים. אבל ט"ו באב, מה היה בו בט"ו באב? למה יום ט"ו באב הוא יום טוב? הגמרא עונה על זה כמה וכמה תירוצים, מסבירה אותם הגמרא, ונסביר אותם אחת לאחת. סיבה הראשונה שמוזכרת בגמרא, אמר רב יהודה אמר שמואל, יום שאותרו שבטים לבוא זה בזה. מה ידרוש? זה הדבר אשר ציווה השם לבנות צלוף חד, דבר זה לא יהיה נוהג אלא בדור זה. מה היה? כולנו קראנו לפני כמה שבועות את הפרשה הזאת שבנות צלוף חד באו למשה רבנו, ביקשו ממנו גם כן לקבל נחלת אביהם בארץ ישראל. אביהם היה מיוצאי מצרים, הארץ התחלקה לראשי המשפחות שהם יוצאי מצרים, והם ביקשו גם כן לקבל נחלה. הם היו משבט מנשה, באו משם אחר כך ראשי השבט ואמרו, הם יקבלו נחלה, הקדוש ברוך הוא הסכים שיקבלו את הנחלה, אחר כך ילכו וינשאו למי שהם רוצות, והנחלה תעבור משבט לשבט. אז התורה אומרת שם, זה הדבר אשר ציווה השם את בנות צלופחד, לטוב בעיניהן תהיינה לנשים. אף על פי שאתם יש לכם טענה צודקת, אבל בנות צלופחד מקבלים מהשם יתברך היתר מיוחד, לטוב בעיניהם, יכולות להתחתן עם מי שהם רוצות. לא חייבות להישאר בתוך המשפחה ולא חייבות להישאר בתוך השבט. אבל זה הדבר אשר ציווה השם את משה, כל בת שיורשת נחלה לא תנסה לאיש ממשפחה אחרת, משבט אחר, ולא תסוף נחלה משבט לשבט. זאת אומרת, שאר הבנות שהן יורשות, חוץ מבנות צלופחד, חמש בנות צלופחד שהן קיבלו את הנחלה, אסור להם להתחתן עם שבט אחר כדי שלא תסוף הנחלה. היא קיבלה נחלת אביה, תלך לשבט אחר, ואז היא אחרי 120 שנה, הנחלה הזאת נשארת בחיק משפחת בעלה. בבניו, אז אם כן הנחלה הזאת עברה לשבט אחר. התורה מספרת שבנות צלופחד היו לבני דודיהן לנשים. הם עשו לפני משורת הדין. ככה מסבירה גמרא בסכר בבא בתרא. הם לא היו חייבים, הם לא היו חייבות להתחתן דווקא לבני דודיהן, כי השם יתברך נתן להם יותר מיוחד. לטוב בעיניהן תהיינה לנשים, ככה אמרה התורה. מה זה לטוב בעיניהן? מי שרוצות, אתם שרוצים לתת עליהם הגבלה, כשבחור לא מסכים על ההגבלות, על ההגבלות שאתם רוצות, רוצים לתת עליהן. אבל הם קיבלו על עצמם לפני משורת הדין. כיוון שראו שהקדוש ברוך הוא ציווה את כל שאר הבנות היורשות, שהן לא תנסינה למשפחה אחרת, אמרו בנות צלופחד, למה שנהיה אנחנו שונים? אפילו שקיבלנו היתר מיוחד, למה שנשתמש בהיתר הזה? הנה ברוך השם, יש לנו כאן חתנים טובים, בעיני דודים. הם חתנים טובים, צדיקים, חסידים, ירא שמיים, אנשים טובים. אז לכן הסכימו והתחתנו עם בני דודיהם. אבל שאר הנשים שקיבלו נחלה, היה אסור להם לנסה לשבט אחר. אז אם כן, נעשה כמין, כל השבטים כולם נעשו כמין 12 עמים שונים. למה? כל בת מפחדים גם כן שלא תתחתן עם שבט אחר. למה? אם יהיה מצב שהיא תירש, אז אם היא תירש, הנחלה תעבור לשבט אחר. התורה ציוותה גם כן שלא תסוב הנחלה משבט לשבט, אז נהיו השבטים כמו 12 עמים. אף שבט לא יתחתן עם שבט אחר. וגם חשבו שזה הדין של התורה. שהתורה אמרה, כל בת יורשת נחלה, לא תנסה לשבט אחר. עד שראו שהדבר הזה לא טוב לעם ישראל. ישבו הסנהדרין באותו הדור. ואמרו, איך אנחנו מתנהגים בצורה הזאת? כמו 12 עמים, אף בת לא מתחתנת עם שבט אחר. ויתכן לדבר הזה. ודרשו את התורה והבינו את שהתורה דיברה איתנו. ואמרה, זה הדבר אשר ציווה השם לבנות צלופחד. כל בת יורשת נחלה, כלומר, בדור הזה, זה הדבר, הדור הזה, שהוא הדור שבנות צלופחד, שם התורה ציוותה שבת שיורשת נחלה לא תנסה לשבט אחר, אבל בדורות הבאים, האיסור הזה לא נוהג. זה איסור לשעתו, לדורו, לאותו הדור בלבד, זה האיסור. ומיד חזרו השבטים לבוא זה בזה, להתחתן זה עם זה, להיות עם אחד. הייתה אחדות, חזרה אחדות לעם ישראל. ולכן עשו אותו
יום טוב, זה קרה ביום ט"ו באב. כל ההיתר הזה, כל האחדות הזאת, חזרה ביום ט"ו באב. סיבה נוספת, אמר רב יוסף, אמר רב נחמן, יום שהותר שבט בנימין לבוא בקהל, שנאמר ואיש ישראל נשבע במצפה לאמור, איש ממנו לא ייתן ביתו לבנימין לאישה. מה ידרוש? אמר רב ממנו ולא מבנינו. פירוש הדבר, מעשה פילגש בגבעה, כמו שכולם יודעים, שאותה פילגש, לאחר שבעלה זרק אותה מביתה, הלכו והתעללו בה, בסוף נתעלפה ומתה, והוא לקח אותה ושלח, אחרי שמתה, חתך ביטר את הגופה ושלח אותם, את החתיכות, ל-12 בתי דינים שבכל שבט ושבט, שישפטו באותו שבט בנימין שעשו את המעשה תועבה הזה. וביקשו מהם כולם למסור את הפושעים, את עושי הנבלה הזאת, והם סירבו למסור אותם, שיעמידו אותם לדין. ואז יצאו כל ישראל למלחמה נגד שבט בנימין. שבט בנימין, בנימין זאב יטרף, הם היו גיבורים גדולים, לוחמים גדולים, וכל שאר השבטים כולם התאחדו להיות בחזית אחת מול שבט בנימין, ובראשם היה גם שבט יהודה. ובכל זאת מסופר שם בנביא, נורא והיום מה שקרה במלחמה הזאת, עשרות אלפים מעם ישראל נהרגו במלחמה הזאת. גם משבט בנימין וגם משאר השבטים, היה ממש אסון נוראי במלחמה הזאת. המלחמה הייתה פני כמה ימים, היא לא נגמרה ברגע אחד, הייתה מלחמת אחים קשה מאוד ואכזרית. כשראו אחר כך, סופו של דבר, את התוצאות של המלחמה, נתנו את שבט בנימין בחרם, ונשבעו שלא ייתנו להם מבנותיהם לנשים, ולא יישאו מבנותיו של שבט בנימין לנשים. ורוב הגברים של שבט בנימין גם כן, נהרגו במלחמה. מאות מהם נשארו, ועשו שבועה שלא ייתנו להם נשים, ולא ייתנו להם להתחתן עם ביניהם. תוך דור אחד, מאוחר יותר, הלך שבט בנימין והצטמק מאוד מאוד. לא היה להם מי להתחתן כמעט. והתמעט השבט הזה מאוד. ופחדו, עמדו כולם ואמרו, אם אנחנו לא נעשה איזה דבר, אולי חס ושלום יכחד שבט מישראל. בואו ונפתור את הבעיה הזאת. ואז ישבו חכמי הסנהדרין, ודרשו, כמו שהגמרא מסבירה, הם נשבעו איך הייתה נוסח של השבועה שלהם. איש ישראל נשבע במצפה לאמור, איש ממנו לא ייתן ביתו לבנימין לאישה. ממנו, אבל לא מהדור הבא אחרינו. אנחנו לא ניתן את בנותינו, אבל הדור הבא אחרינו, הבנים שלנו, כן יכולים לתת את בנותיהם לשבט לוי, וכן הבנים, וככה חזרו עוד הפעם להתחתן עם שבט בנימין, החזירו אותו לתוך עם ישראל, ונבנה השבט הזה מחדש. זה קרה גם כן ביום ט"ו באב. זו הסיבה הנוספת שהגמרא אומרת שיום ט"ו באב הוא יום טוב גדול. רבה רבה חנה אמר רבי יוחנן, יום שקלו בו מתי מדבר. דאמר מור, עד שלא קלו מתי מדבר, לא היה דיבור עם משה שנאמר, ויהי כאשר תמו כל אנשי המלחמה למות, וידבר השם אליי. אליי היה דיבור. מתי מדבר שנגזרה עליהם מיטה אחרי שחטאו בחטא המרגלים, שישבו ובכו, גזרה מפורסמת של תשעה באב, ישבו ובכו על מה? שהוציאו המרגלים דיבת הארץ רעה, דיברו לשון הרע על ארץ ישראל, ובעבור זה כולם בכו ואמרו, בשנאת השם אותנו הוציאנו ממצרים, השם שונא אותנו, בכו על הדבר הזה. הקדוש ברוך הוא אמר, הלילה ההוא שבכו בו לתשעה באב, יהיה ליל בכייה לדורות. וראינו כל ההיסטוריה, כמו שדיברנו הרבה ארוכות בענייני בין המצרים ותשעה באב. אבל במדבר לא רק שהיום הפך להיות לגזרה לדורות, אלא הקדוש ברוך הוא נשבע שלא ייכנסו אף אחד מאנשי הדור ההוא לארץ ישראל. במדבר הזה יתמו ושם ימותו. זולתי כלב בן יפונה וירשע בן נון. הם לבדם ייכנסו לארץ מכל אותו הדור של יוצאי מצרים. זו הייתה גזירה קשה מאוד. 40 שנה הקדוש ברוך הוא סובב אותם במדבר והיו מתים. יש כאן שיטה בתוספות שמסבירים שהיו ביום, מביאים מהמדרש, כל שנה היו חופרים קברות, כל ישראל, כל יהודי יוצא מצרים. היה חופר לעצמו קבר בליל תשעה באב, והולך לישון בקבר. במשך כל השנה כולה לא היו מתים. יש סברה שאומרת לא היו מתים בכלל במשך השנה כולה. מתים רק בליל תשעה באב. ויש סברה שאומרת מעטים היו מתים במשך השנה. רוב המתים היו מתים ביום בליל תשעה באב.
היו חופרים קברות, אז הם אלפים של מתים. כן? תחלק את יוצאי מצרים ב-40 שנה. ואז 15,000, יש גרסה שאומרת יותר, כן? אז היו מתים בכל שנה בתשעה באב. אז מה יעשו קברות אחר כך? מי יחפור כל כך הרבה קברות? כל אחד חופר לעצמו את הקבר. ומכיוון שלא יודעים מי ימות השנה, מי לא ימות, כולם חופרים קברות. וכולם הולכים לרשום בקבר. בבוקר יוצא הכרוז ואומר, היבדלו החיים מן המתים. מי שחי, קם. מי שהלך לישון מאוחר, אוי ואבוי, לא קם מאוחר, יקום מאוחר, היו מכסים שם. שם אין, שעומי עורר לא עבד, אז אמרנו, טוב, אז ככה כל שנה ושנה. עד השנה האחרונה, שנה האחרונה, שנת ה-40, חפרו קברות, הלכו לישון, בבוקר כולם קמו. חשבו, אולי טעו בחשבון הלבנה, אולי זה לא היה תשעה באב, אולי זה היום, יום אחד קודם, אולי זה שמיני באב. חפרו עוד פעם קבר בלילה השני. ושוב פעם כולם קמו. וכך הדבר חזר על עצמו עד ליל ט"ו באב. ליל ט"ו באב, הלבנה במילואה, מחצית החודש. הבינו שלא טעו. והתברר להם שנתבטלה הגזרה. עשו שמחה גדולה, זה היה ט"ו באב, יום שפסקו בו מתי מדבר למות. אבל לא רק שפסקו למות, אלא היה פה עוד עניין גדול מאוד, כמו שהתורה אומרת, ויהי כאשר תמו כל הדור ההוא למות, אז וידבר השם אליי. כל עוד שלא מתו כולם, לא נתייחד הדיבור למשה רבנו. אפילו שהקב"ה דיבר איתו במשך השנים האלה, אבל לא באותה חיבה, לא באותו ייחוד של דיבור, המיוחדות של הדיבור שהיה הקב"ה מדבר עם משה רבנו, כל זה פסק. כל עוד שהיו חיים אנשי הדור הזה שנקראים דור המדבר. ויהי כאשר תמו כל אנשי המלחמה למות, וידבר השם אליי, אליי היה הדיבור, מפרש ראשי, אליי בייחוד, בחיבה, פה אל פה אדבר בו, הייחודיות הזאת, רק אחרי שהם מתו, חזרה הייחודיות הזאת. אז אם כן, גם זו סיבה גדולה שבשבילה שמחו עם ישראל, שחזר הדיבור למשה רבנו בדרגה גבוהה מאוד. אולי אמר יום שביטל הושע בן אלה, פרוסדיות שהושיב ירבעם בן נבט על הדרכים שלא יעלו ישראל לרגל. ואמר לאיזה שירצו יעלו. ירבעם בן נבט חטא בחטא הגדול הזה של חטא העגל, העגלים, עגלי הזהב שהוא עשה, כמו שרבותינו אומרים, שראה ירבעם בן נבט את מה שהולך להיות כשישראל יעלו לרגל. הוא היה מלך ישראל הראשון שלא ממלכות בית דוד. התפצלה המלוכה בימיו רחבעם בנו נכדו של דוד המלך, שלמה, בן שלמה. רחבעם בן שלמה מלך על יהודה ובנימין, וירבעם בן נבט קיבל את המלכות על כל 10 השבטים. וכשהגיע הרגל הראשון לאחר מכן, ראה ירבעם בן נבט מה שהולך להיות. יש הלכה, אין ישיבה בעזרה אלא למלכי בית דוד בלבד. רק מלכי בית דוד מותרים לשבת בעזרה בבית המקדש. והמלכים באים, כולם, עם ישראל, כולם באים לרגל, ויראו את המלך רחבעם יושב על הכיסא, ורבעם המלך עומד, כמו אחד המשרתים. מה אמרו? זה המלך העיקרי, רחבעם, וזה משרתו, זה שמשו, זה השליש, זה הזקיף. מיד נכנסה בו רוח שטות, והלך והוציא במרמה מהחייה השילוני, הוציא ממנו מכתב, שרוצה, הוא רצה לעשות טוב, אומר לו לאחיה השילוני, להביא את כל ישראל לאחדות וכו'. נתן לו מכתב שכל מה שאומר לכם המלך תשמעו בקולו ותעשו. והוא הלך וניצל את המכתב הזה לרעה, ועשה בתי מקדש אחרים, במקומות אחרים, לא בירושלים, ושם בהם עגלי זהב. וכדי למנוע מישראל לעלות לרגלים, שם פרוסדיות, שם שוטרים, מחסומים בדרכים, למנוע מעולי הרגלים להגיע לירושלים. היו מראים להם את המכתב של אחיה השילוני, ואומרים להם, במצוות המלך ובמצוות אחיה השילוני שהיה נביא גדול, שהיה גדול הדור, תלכו לבתי מקדש החדשים שבנה ירבעם. וככה מנע את ישראל מלעלות את הרגל בכפייה. לכן ירבעם הוא אחד מאלה שנאמר עליהם במשנה בסנהדרין, שאין לו חלק לעולם הבא, שהוא חטא והחטיא את הרבים. טוב, בא אחריו הושע בן אלה, ביטל את אותם מחסומים ששם ירבעם בן נבט. הוא היה מלך מצד אחד צדיק קצת,
שמה? שביטל את המחסומים, ואפשר לעלות לירושלים. אבל לא מספיק צדיק, הוא לא החריב את מה שעשה ירבעם בן נבט, אלא היה ליברלי. הוא אומר, למי שרוצים יעשו, דמוקרטיה. אלה שרוצים ילכו לירושלים, אלה שרוצים ילכו לאותם עגלי הזהב. היה דמוקרטי. טוב, אז קצת היה ככה, בסדר. גם זה היה יום טוב, שסוף סוף היו יכולים לעלות לירושלים. סוף סוף עם ישראל יכולים לעלות לרגל. זה קרה מתי? ביום ט"ו באב. לכן עשו אותו יום טוב. הרב מתנה אמר יום שניתנו הרוגי ביתר לקבורה. ואמר הרב מתנה אותו יום שניתנו הרוגי ביתר לקבורה, תקנו באבנה הטוב והמטיב. הטוב שלא ישרחו, והמטיב שניתנו לקבורה. הרוגי ביתר, סיפרנו את המעשה של חורבן ביתר שקרה לאחר חורבן ירושלים, והיו שם גם כן רבבות, רבבות של הרוגים היו שם בעיר ביתר שנחרבה כ-50 שנה לאחר חורבן ירושלים. ועל אותם הרוגי ביתר גזרה מלכות הרשעה שלא יינתנו לקבורה. 7 שנים היו הגופות שלהם מוטלות ככה כדומה על פני השדה. ולקחו אותם הגויים את הגופות האלה ועשו מהם גדרות לקרמים שלהם. ונעשה נס גדול, נעשה, שלא ישריחו הגופות האלה. בחום הארצי ישראלי, במשך 7 שנים, תשאיר גופה יום, יומיים, אוי ואבוי, אפשר לעמוד שם ליד זה. ושם נעשה נס גדול, במשך 7 שנים לא ישריחו הגופות האלה, לא הרכיבו, אבל היה צער גדול. כי כל הזמן אדם רואה את מתו מוטל לפניו. אם זה אביו, אם זה אחיו, אם זה בנו, הרוגי ביתר, הרוגי העיר הזאת. והם כולם רואים את המתים האלה, לא? גזרה על המת שהשתכח מהלב, קוברים אותו, אחרי שנה הוא נשכח מן הלב. אבל פה לא יכולים לשכוח אותם. כל הזמן המתים מול העיניים שלהם. היה צער גדול מהדבר הזה. גם ביזיון גדול למתים, גם צער גדול וביזיון גדול לחיים. היום שניתנו הרוגי ביתר לקבורה, זה היה יום ט"ו באב. עשו אותו יום טוב, עשו אותו יום של משתה ושמחה, ותקנו בו ביבנה את הברכה הרביעית של ברכת המזון. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, לעד האל הטוב המיטיב. בהמשך כתוב, הטוב המיטיב. הוא היטיב לנו, הוא מיטיב לנו, הוא היטיב לנו. מה זה הטוב והמיטיב? הטוב שלא ישריחו. והמטיב שניתנו לקבורה, על זה תקנו את הברכה הזאת. והתוספות כאן מביאים שגם תקנו בעבור זה את הברכה על היין הטוב והמטיב. כשאדם שותה יין, והוא לא שותה לבדו, אלא יש עוד מי ששותה איתו יין. והם יושבים בסעודה, והביאו להם יין אחר. לא היין הזה שלפניהם, סוג אחר של יין. הם שותים מרלו, הביאו להם קברנה. הם שותים יין סוג כזה, הביאו להם סוג כזה. אם היין הזה שהביאו להם, הוא לא פחות טוב מהיין שיש לפניהם, לא דרגה פחות טובה ממנו. לכל הפחות שווה לו. יש אומרים צריך שיהיה יותר טוב ממנו. המרן לא פוסק כך. המרן פוסק מספיק שיהיה שווה לו. אם היין הבא החדש שהביאו להם, הוא לפחות באותה דרגה של היין שכבר שותים ממנו, אבל עכשיו טעמים טעם חדש של יין, והוא לא לבדו שותה, אלא יש מי ששותה עמו, מברך על זה ברכה מיוחדת. הגפן כבר ברכו. עכשיו מה מברכים? הטוב והמטיב. את הברכה הזאת מברכים. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, הטוב והמטיב. מה שייך הטוב והמטיב על היין? כי מאותם גופות של הרוגי ביתר עשו גדרות לקרמים. את הקרמים גדרו בגופות שלהם. אז כשניתנו לקבורה ותקנו ברכת הטוב והמטיב וברכת המזון, תקנו גם כברכת הטוב והמטיב על היין. כדי לזכור את הנס הזה שנעשה באותם גופות שגדרו בהם את הקרמים ולא ישריחו במשך כל אותם השנים. הטעם האחרון שמובא כאן בגמרא, רבה ורב יוסף דמרת רבה, יום שפסקו מלכרות עצים למערכה. זאת אומרת, היו במשך הקיץ קורטים עצים, יוצאים ליערות וקורטים עצים במיוחד כדי להביא אותם לבית המקדש. התורה ציוותה לתת עצים למזבח, להזין את האש, לתת אש עם העצים האלה. היו מסדרים מערכות על המזבח, מי שזוכר למדנו את זה בדף היומי. היו את המערכה גדולה, מערכה שנייה, כמה מערכות היו שם, 3 מערכות, 5 מערכות וכו' וכו'. יום הכיפורים המערכות המיוחדות שלו, למדנו את הדברים האלו במסכת יומא. העצים האלה שנותנים על המזבח צריכים להיות עצים יבשים, נקיים, מתולעים. עץ מתולע פסול למזבח. לכן היו יוצאים בקיץ, בזמן שחמה בתוקפה, שהעצים הם יותר יבשים ואין בהם ריקבון ותולעים, ואז היו קורטים את העצים כדי להביא מהם לבית המקדש. יום ט"ו באב, זה היום האחרון, עושים סיום.
עושים מסיבה גדולה, מסיבת סיום, כמו שעושים סיום השס, עושים סיום מצוות כריתת עצים למערכה. כך מפרש הרשב"ם, שהייתה פה מסיבה גדולה שהיו שמחים בזה שסיימו את המלאכה הזאת. ולמה ביום ט"ו באב? מסבירה הגמרא, כי ביום ט"ו באב תשש כוחה של חמה. היום הזה, אם שמתם לב, יש שינוי עצום במזג האוויר, נכון? מי שקצת שם לב לדבר, היו כאן שבועיים, שלושה, הנה בא יום בוער כתנור. כל יום תנור היה פה. אבל היום הזה שינוי עצום במזג האוויר, פתאום השתפר בצורה דרסטית, כן? למה? הגמרא אומרת למה. יום ט"ו באב תשש כוחה של חמה. החמה תשש, הכוח שלה נחלש. בט"ו באב הלאה, הקיץ כבר לא בתוקפו, לא בעיצומו, ולכן פסקו מלכות עצים למערכה בזמן הזה, כי כבר מתחיל לבוא לחוט בעצים עכשיו, וזה לא כל כך טוב לעצים האלה שצריכים להביא אותם למזבח. מה היו עושים מאותה יום ואילך? היו מרבים בעסק התורה. כמו שהגמרא אומרת בהמשך, אותו היום קראו לו יום תבר מגל, ושוברים את המגל, מכאן ואילך די מוסיף יוסיף. מי שמוסיף לעסוק בתורה בלילות, הלילה מתחיל להתארך, והיום מתחיל להתקצר. אנחנו כבר רואים את ההבדל, באופן משמעותי, יותר משעה כבר היום מתקצר. אז הגמרא אומרת, אתה צריך להוסיף בזמן של הלימוד בלילה. די מוסיף יוסיף, מי שמוסיף, מוסיפים לו שנים וחיים, מוסיפים לו שנים לחייו, מוסיפים לו עוד שנות חיים, ימים ארוכים, שנים טובות וארוכות. ודלה מוסיף, מהי? מה קורה למי שלא מוסיף? יאסף. מה זה יאסף? אמר רבי יוסף, תקברי עם ברמינה, זה חס ושלום, עונש חמור. לכן אנחנו משתדלים כולנו בעזרת השם להוסיף ולעסוק בתורה, ברצון שנזכה שהקדוש ברוך הוא יחזיר את השמחה הזאת, שתהיה שמחה שלמה, שמחה במילואה. כתבו רבותינו הפוסקים, הביא אותם אחידה, שיש עניין לעשות שמחה היום הזה, ביום ט"ו באב, יש עניין לעשות שמחה, יש עניין להרבות קצת בסעודה, זה יום של, שנקרא יום טוב בתלמוד, ברצון בעזרת השם יגלה ותראה מלכותו של השם יתברך בעולם, שלח לנו משיח צדקנו, יבנה בבית קודשנו ותפארתנו במהרה בימינו, אמן ואמן. בחמה הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך בלעם תורה מצוות שנאמר, אדוני החפץ מה תתקוף, תבדיל תורה ואדיר.